שלום וברכה. היום נלמד הלכה מהברת וקדושת שם השם יתברך. כידוע, בהרבה מצוות ותפילות אנו נוהגים לומר לשם יחוד קודשה ברכו שכינתה. והשאלה הנשאלת, כיצד יש לומר לאחדה שם יודקה בבבקה, או לומר לאחדה שם יות אות יוד באות ה' באות ו' באות ה'? מה הצדדים בזה? הגמרא אומרת, מי שהוגה שם השם באותיותיו, הרי זו עבירה חמורה. אסור לומר שם השם, איך שהוא נכתב, הוא לא נקרא. ולכן, יש צד אחד לומר, שמחלקים את המילה לאותיות, ואז היה מקום לומר, אולי נאמר באמת אות ה', אות ו', אות י'. ואכן יש פוסקים שכך נקטו, כי לא מתאים לומר קיי, וו, קיי, מה זה קיי? זה עוד השם שלו, היי, לא קיי. אבל הלכה למעשה, וכך נהוג, וכך נוקטים רוב הפוסקים. מפאת כבוד קדושת שם השם יתברך, אנו אומרים יוד קה בוו קה. וזה לא נקרא ביזוי וזלזול, כי אי אפשר בדרך אחרת. כי לומר את האות היי ואות וו ואות יוד, זה כבר לומר את השם באותיותיו. ולכן, כשאדם אומר לשם יחוד, הוא צריך לומר כך, לאחדה שם יוד קה, בוו קה. יש כאלה אומרו קה עם קף, חלק עם קוף, לבעלי הדקדוק זה יוצא קוף. אבל זה לא משנה, העיקר ששינינו, שלא אמרנו היי וווו ויוד, ולכן הנוסח הוא לומר יוד קה ווו קה, וזה בסדר גמור.